מה שלומכם אלופים? כאן איתכם חן בן חמו, ואנחנו בפרק חדש, פרק עוצמתי, פרק חגיגי, פרק מספר 7 של פסגת המומחים, שמגיע אלינו בתקופה מאוד מיוחדת של שנה טובה ומתוקה. אז קודם כל, שיהיה לכם חג שמח, שהשנה הבאה תביא לכם צמיחה, גדילה והתפתחות. תמשיכו לגדל את העץ שלכם, כי אתם... הנכס הכי יקר של עצמכם. ובפרק הזה, בפרק שלפנינו, אנחנו הולכים להתמקד בתורת סגנונות התקשורת. כיצד תוכלו לפתח תקשורת בין אישית טובה יותר, עם העולם החיצון, עם הנשים שמסביבכם, עם הלקוחות שמסביבכם, ובכללי, מול חברים, מול משפחה, כיצד תוכלו להשפיע. על כל רבדי החיים שלכם להוביל את עצמכם להשגת יעדים ומטרות באמצעות מודל פשוט מטורף שקיים ממש מתחת לאף שלכם אבל מכיוון שאנחנו לא מספיק לפעמים מתעמקים ונוברים יתר על המידה ובודקים כיצד אנחנו יכולים לשפר את היכולת התקשורתית שלנו אז מן הסתם אנחנו עומדים באותו מקום, ובפרק הזה אנחנו ניכנס לבפנים, ואנחנו ממש נפצח מודל מדהים, שיהפוך להיות תורת סגנונות התקשורת שלנו, ויעזור לנו להתנהל, להתנהג ולהשפיע על אנשים בצד השני, בכדי להתקדם בחיים. אז לפני שאנחנו יוצאים לדרך, נצא לפתיח קצר, ומתחילים. לפני שנפצח מי עומד מולנו, כדאי שקודם כל נבין איזה סגנון תקשורת הכי מאפיין אותנו. ואז יהיה לנו הרבה יותר קל לזהות ולאפיין את הבן אדם שנמצא למולנו. מי הוא הלקוח שלנו, איך הוא מתנהל, איך הוא מתנהג וכיצד הוא מגיב. ובכדי שנוכל לדעת לדבר אליו בשפתו וכך להתנהל מולו ולפתח מערכת יחסים טובה יותר, כולנו יודעים שאינטראקציה היא הבסיס הקריטי להצלחה בין אישית ברמה היומיומית, והיא נוגעת לנו בכל רבדי החיים. תחשבו לעצמכם. מה יקרה ברגע שנפתח מודעות, שנשים את זה בטופ אוף מיינד לדבר הזה, שנקרא סגנונות תקשורת, יהיה לנו הרבה יותר קל לייצר אינטראקציות, לשפר מערכות יחסים, לשפר רמת ודאות, ולהיות אנשים הרבה יותר מדויקים, נחושים יותר, עם ביטחון הרבה יותר גבוה, ולכן אם יצא לכם לעבוד עם אנשים לא משנה באיזה תחום, כדי לייצר עסקה אנחנו צריכים לדעת למכור טוב יותר ללקוחות שלנו. ולכן עלינו להכיר היטב את מודל סגנונות התקשורת, את תורת סגנונות התקשורת, כדי להבין איך להתנהל מול הלקוחות שלנו. אז התורה הזאת מתבססת על מודל שמתחלק לארבע סוגים. ארבע סוגים של אנשים. מקדם, משימתי, מנתח ותומך. ארבעה סוגים, שימו לב, מקדם, משימתי, מנתח ותומך. צריך לציין ולחדד שלא מדובר במודל שהוא חד משמעי. כלומר, גם אם יש בן אדם שהוא מקדם, יכול מאוד להיות שהמקדם הזה, זה המאפיין העיקרי שלו, ויש לו מאפיין משני, שאולי הוא מקדם, אבל גם קצת משימתי. אולי הוא משימתי, אבל גם קצת מנתח. אבל אנחנו דרך המודל הזה רוצים להתמקד במאפיין הכי מובהק שיש לבן אדם, כי אנחנו לא רוצים לקטלג או לתייג, זה לא המטרה במודל הזה. אנחנו לא רוצים לשים לקוחות או אנשים תחת תווית מסוימת. אנחנו פשוט משתמשים במודל הזה כדי... לזהות את סגנון התקשורת העיקרי שמאפיין את הלקוח, את הבן אדם שנמצא למולנו, ועל ידי זה שאנחנו נאפיין אותו ונזהה את זה, נוכל לפעול בהתאם. החשוב לסייג ולומר שיכול מאוד שלכל אחד מאיתנו יש סגנון תקשורת נוסף. שהוא הסגנון המשני שלנו, סגנון תקשורת עיקרי, סגנון תקשורת משני. לכן לא מדובר כאן במודל חד משמעי, אני חוזר על זה, אלא מודל שהוא מעין מצפן, שעוזר לנו לזהות, להכיר ולבחור את שפת המסרים הנכונה, שתניע לפעולה את הצד השני, שבו נגיד נקרא לו הלקוח שלנו. רק לפני שנצלול לעולם הלקוחות שמסביבנו, בואו נעשה את התרגיל הקטן הזה על עצמנו ונאפיין את עצמנו, כדי שנדע לזהות באיזה סגנון תקשורת אנחנו משתמשים בעיקר. לכן, תשאלו את עצמכם בראש עכשיו שתי שאלות פשוטות מאוד. השאלה הראשונה, האם אתם אנשים דומיננטים או לא? יופי, עניתם לעצמכם בראש. עכשיו, בואו נשאל את השאלה השנייה, האם אתם אנשים רשמיים או לא? יופי, עניתם לעצמכם בראש, בזריזות? כך, על ידי שתי השאלות הללו, אנחנו עכשיו נדע כיצד, פחות או יותר, על הסקאלה הזאתי, לאפיין איפה אנחנו נמצאים בספקטרום הזה, שנקרא סגנונות תקשורת. האם אנחנו אנשים שהם מכוונים מטרה? האם אנחנו אנשים יותר של יחסי אנוש? האם אנחנו אנשים עם שפת תקשורת סגורה יותר? מדברים בקצרה, או אנשי שיח שפתוחים יותר, מדברים יותר בשפה פתוחה. האם אנחנו אנשים שמונעים מהחלטות פנימיות או מהחלטות חיצוניות? האם אנחנו אנשי אקסטרנל או אינטרנל? כלומר, מה שקורה מסביב משפיע עלינו, או מה שקורה מתוכנו זה מה שמניע אותנו. תשאלו את עצמכם את השאלות האלה, ותענו לעצמכם, תרשמו את זה על דף. ועל ידי זה בהמשך הפרק אנחנו לאט לאט נצלול לכל סגנון תקשורת, נאפיין אותו, נעמיק וכך תוכלו לפענח מי אתם. אז יש לכם גם תרגיל לעשות וגם uh, לשמוע את המשך הפרק. אז בואו נצלול לתוך הפרק. האפיון של סגנונות התקשורת, בואו נתחיל מהסגנון, מסגנון מאוד מעניין של אנשים משימתיים. מיהו האדם המשימתי? אנשים משימתיים זה אנשים בעלי קצב מהיר יותר. הם מדברים בצורה טיפ-טיפה יותר מהירה מאנשים רגילים, מאנשים אחרים. והם בדרך כלל גם מחלקים את החיים שלהם למשימות. א', ב', ג', ד', 1', 2', 3', 4', 5'. הסגנון דיבור שלהם הוא יותר ישיר. האופי אומנם שמרני, די סגור, הם לא אוהבים כל כך לחשוף את הקלפים. ולכן הם מדברים בקצרה, משפטים קצרים. אתה יכול להתקשר לבן אדם כזה והוא יענה לך, כן, איך אני יכול לעזור? או לצורך העניין, למה אתה צריך אותי? או מה אתה רוצה? למה? כי האדם המשימתי רוצה להגיע ישר למטרה. הוא פחות שם לב לפרטים הקטנים. ואנשים משימתיים הם אנשים שיש להם אישיות דומיננטית. אוקיי? Okay, אם אתם זוכרים את השאלה הראשונה ששאלנו בהתחלה, האם אתם דומיננטים או לא, אז הם אכן אנשים דומיננטים, אבל אנשים ששואפים להגיע למטרה הסופית. כלומר, לא מתמקדים כל כך עכשיו בדרך, בפרטים הקטנים, רוצים לדעת מה יוצא להם מזה, מה הם יכולים להשיג. הם רוצים ישר להגיע למטרה, והם מדברים בדרך כלל בבולטים, בנקודות. ולכן... הם אנשים שבדרך כלל ידברו איתכם בשיחות טלפון, בפגישות, במשפטים קצרים יותר. וזה עלול להישמע קצת אולי לפעמים אה, כחוסר סבלנות, אבל תבינו, האדם המשימתי, הוא הגיע למשימה מסוימת, והוא רוצה לתקתק אותה, וכמה שיותר מהר. לכן, לקוח משימתי או בן אדם משימתי, זה בדרך כלל לקוח שיודע מה הוא רוצה מעצמו. והוא מעוניין להשיג את התוצאה מהר ככל האפשר. הוא בדרך כלל גם נותן דוגמאות על עצמו, מדבר בעיקר על עצמו, והוא משדר ביטחון עצמי, ואפילו לפעמים שימוש בכל מיני סממני אגו כאלה, בגלל שהוא מאוד מרוכז בעולם הפנימי של עצמו, ובתוצאה ובמטרה שלשמה של הוא הגיע. ולכן חשוב לכבד את אותו לקוח. ולא לגרום לו לתחושת זלזול. אל תזלזלו באינטליגנציה שלו, כבדו אותו, תנו לו להרגיש שאתם איתו. כי האנשים המשימתיים הם שמים לב בעיקר לתמונה הגדולה ופחות לפרטים הקטנים. זה פחות מעניין אותם, ולרוב כשהם קונים משהו, הם רוכשים אותו מתוך מניעי רגש או שכל. לכן האדם המשימתי, הלקוח המשימתי, אם הוא סגור על העסקה, הוא ילך עליה. ובדרך כלל הוא ידבר בצורה ברורה, חדה וקצרה. זה לקוח שלא צריך להעמיס עליו יותר מדי בנתונים. זה להפך, זה מטריד אותו, זה גורם לו לסגת, זה גורם לו לקחת צעד אחד אחורה, לכן אל תעמיסו בנתונים, אל תנסו להתווכח איתו, לעורר איזושהי אמוציה, או לקטוע אותו באמצע. כי הוא כבר בן אדם די החלטי שמקבל את ההחלטות כאן, עכשיו ומהר וכשהוא רוצה משהו הוא יודע להגיד אני רוצה או לא רוצה. לכן חשוב מאוד לנסות, להס... לנסות לא להיכנס איתו עכשיו לכל מיני סיטואציות שאתם מנסים להסביר לו איפה הוא טועה. תנסו כמה שיותר להשתמש בצריבה הצטרפות הרחבה כמו שאני אומר בפרקים קודמים לצרוב את מה שהוא אומר, להסכים איתו ולחדד. ולהרחיב באיזשהו משפט קצר ולדבר איתו מבחינת התהליך עצמו בנקודות כי הוא אוהב מאוד לחלק את החיים שלו למשימות הוא טיפוס יותר פרקטי, יותר אופרטיבי, כלומר יותר ביצועי ולכן הוא מעדיף לשמור את הקלפים קרוב לחזה, בדרך כלל הוא גם ישמור איתכם בפגישה על איזשהו ריחוק פיזי הוא אוהב להחזיק את הקלפים אצלו ולכן עמדת, עמדת המוצא שלו היא לא לחשוף לכם יותר מדי מידע אז איך כדאי לכם לעבוד איתו בתור מתווכי נדל"ן, בעלי עסקים, נותני שירות? או באופן כללי כאנשים, איך כדאי לכם לעבוד עם אדם משימתי? קודם כל, תדברו איתו באותה צורה, הוא מדבר מהר, תדברו איתו טיפ-טיפה יותר מהר. תבואו חדים, מדויקים, מקצועיים לשיחה, תתאימו גם את הטונציה, גם את האינטונציה, גם את מהירות הדיבור שלכם, בעיקר תפגינו כלפיו ביטחון וכבוד. זה קונה אותו. ואל תרחיבו יותר מדי בדיבורים. הוא לא אוהב יותר מדי עומס מידע, עומס אינפורמציה. תהיו איתו קונקרטיים, תכליתיים, גם בוואטסאפ, גם בפגישה. לא משנה איפה בכל ערוץ תקשורת מולו, תהיו קונקרטיים. לכן אם אתם מתנהלים מולו בפגישות, בהודעות פולו-אפ, בוואטסאפ, תתמקדו בעיקר איך אפשר לעבוד איתו, תתמקדו בעיקר בלשתף אותו בעדויות של לקוחות בתוצאות, בהישגים שהגעתם אליהם, על מנת שיבין שאתם האיש הנכון להוביל אותו לעסקה מהר ככל האפשר. הוא רוצה לקבל ודאות שהוא נמצא פה כרגע אצל אדם מקצועי, בעל מוניטין, שיודע מה הוא עושה, ויכול להשיג את המטרה שלו כמה שיותר מהר. זו השיטה לעבוד עם האדם המשימתי. עכשיו, בואו נדבר על הבן אדם המקדם. הטיפוס המקדם זה טיפוס שהוא גם דומיננטי, בדומה למשימתי. המקדם הוא בדרך כלל אדם גם כן עם קצב החלטה מהיר יותר, אבל הוא מכוון אנשים. כלומר, הוא איש של אנשים. הסגנון דיבור שלו הוא יותר ישיר, יותר פתוח, הוא יותר חברותי. לעומת המשימתי, המשימתי הוא יותר סגור. כי הוא מתמקד נטו במשימה, והסגנון שלו יותר סגור לעומת המקדם, שהסגנון שלו הרבה יותר פתוח. לכן המקדם, כמו שאמרנו, הוא טיפוס רגשי וחברותי, והוא איש שפשוט חשוב לו מאוד הווייב, האנרגיה בחדר. חשוב לו מאוד להבין שהוא נמצא במקום שיגרום לו לתחושה טובה. מדובר באנשים... שהם פתוחים באופי שלהם. הם מדברים לא מעט, אין ספק, ולפעמים אתה יכול אפילו לשמוע אותם מדברים המון וחופרים לך. אבל המקדם הוא טיפוס עם מוח יצירתי. הוא אדם חריף ביותר. המקדם הוא בדרך כלל אדם שהוא איש הרעיונות בחדר. יש לו המון רעיונות, ושימו לב שבספקטרום הזה של אנשים משימתיים או מקדמים, זה ספקטרום רחב, כלומר גם מקדם וגם משימתי זה בסוף אנשים שיש מישהו שהוא ממש מקדם ויש מישהו שהוא ממש משימתי. כלומר בספקטרום הזה תמיד יהיו את האנשים הקיצוניים יותר וכאלה שפחות. כלומר חבר'ה לא לקטלג ולא לתייג זה מודל שעוזר לנו לזהות איך לפעול זה לא מודל שבא להגיד, זה הבן אדם, זהו, זה מה שהוא, ובזה זה נגמר. לכן המקדם, אם הוא מגיע לעסקה, מניע הקנייה שלו, מניע, המניע של הרכישה שלו, בדרך כלל יהיה מניע שונה, שיכול להיות תלוי פעם ברגש ופעם בשכל. אם זו עסקה שעושה לו שכל בצורה מאוד מאוד טובה, תמורה מול תועלת, הוא יעשה אותה, ואם זו עסקה שגורמת לו להרגיש ממש ממש טוב, הוא גם יעשה אותה. לכן מה שחשוב לטיפוס המקדם זה להיות אהוב ונאהב, לייצר אהבה כל הזמן מסביבו. כי זה אנשים שמאוד חשוב להם. קשרי החברות, האחווה, האחדות, כל מה שקורה מסביב, החוויה הזאתי, זה דבר שהוא שם עליו דגש בדרך לעסקה. לכן אתם, כאנשי מכירות אל מול אנשים שהם מקדמים, תייצרו להם חוויית קנייה מדהימה. תייצרו להם את החוויית קנייה, תנו לו... תנו לו להרגיש את האווירה, תנו לו להיות חלק. הטיפוס המקדם הוא גם טיפוס מאוד ורבלי. לכן הוא ידבר בטונציה גבוהה, באנרגיה גבוהה, במהירות דיבור שהיא די מהירה, כמו שאמרנו. הוא יכול גם לשוחח איתכם דקות ארוכות על דברים שלא תמיד קשורים לעסקה עצמה. זה יכול מאוד להיות בתובנות שלו על החיים, כי הם טיפוסים יותר עמוקים, יותר של אנשים. ולכן הם שמים את רמת הדגש על הכימיה, על החיבור, על האינטואיציה, על האינטראקציה שלכם מולם. ולכן כשהם ירכשו דרככם, ברגע שהם ירגישו שאתם האנשים הנכונים, ויהיה חיבה, ויהיה כימיה טובה, ויהיה קרבה, אז השיחות איתם יהיו ארוכות, וכך יהיה לכם יכולת לעבוד איתם בצורה טובה יותר. אז מה הכלי הכי נכון לעבוד עם אנשים שהם מקדמים? איך כדאי לעבוד איתם? קודם כל, לאנשים מקדמים, תדברו בצורה מהירה, מקצועית. טון גבוה ואנרגיה גבוהה. כי אמרנו, הם כאלה, אנחנו רוצים להתאים את עצמנו אליהם. תנו להם דוגמאות של אנשים שמכרתם להם, שקנו דרככם, שכנים, מכרים, חברים. כל מי שהם כביכול עשויים להכיר או גרים באזור שלהם, זה ייתן להם תוצאה שכביכול מאוד קרובה אליהם. יהיה לכם הרבה יותר קל להגיע אליהם. לכן אתם יכולים להרחיב בדיבור עם המקדמים, אתם יכולים לספר להם על היתרונות של העסקה, על הכדאיות של העסקה, כיצד זה יכול לשדרג להם את החיים, לשפר להם את האיכות חיים. ואם אתם מתנהלים איתם בפולו-אפים, שזה בוואטסאפ, או בשיחה, או בפגישה, או לא משנה מה, ממש תיכנסו גם לכתבות שיעשו שכל, גם להמלצות. תשתפו בכל מה שחדש בשוק, בכל מה שקורה בשוק. תספרו להם סיפורים של לקוחות דומים, עם מקרה דומה, לשלהם, עם צרכים דומים. תזמנו אותם לקפה, תתיידדו איתם, תתחברו אליהם, תהיו חברים שלהם. תנו להם להרגיש שהם מחליטים כי הם מקדמים, הם אוהבים מאוד לקדם את פני הדברים, אבל, אבל אתם תכתיבו את הקצב. כלומר, תנו להם להרגיש חלק. חלק מהדבר הזה, חלק מהחברות הזאתי, אבל בו בעת אתם תכתיבו את הקצב. אז עד כאן לגבי הטיפוסים המקדמים. אז אחרי שנגענו במשימתי ובמקדם, בואו ניגע באנשים התומכים. אז מי הוא הטיפוס התומך? שימו לב, אנחנו נגענו, כמו שאמרתי, במשימתי ובמקדם, שזה שני הריבועים, דמיינו שני ריבועים למעלה, שימו משימתי ומקדם אחד לצד השני. עכשיו דמיינו שני ריבועים למטה, שימו את התומך ואת המנתח. למה? ככל שאנחנו עולים למעלה, מדובר בטיפוסים יותר דומיננטיים, וככל שאנחנו יורדים למטה, מדובר באנשים שהם לא דומיננטיים. ככל שאנחנו עולים למעלה, מדובר באנשים שהם יותר באנרגיה גבוהה, בדיבור מהיר, וככל שאנחנו יורדים למטה, מדובר באנשים שמדברים יותר לאט, אוקיי? ובאופן יותר איטי. ולכן אנחנו עוברים לשני הריבועים שנמצאים למטה, אוקיי? זה לא אומר שסגנון תקשורת מסוים יותר טוב מסגנון תקשורת אחר, חברים. זה המודל, ככה הוא בנוי. יש אנשים שהם יותר איטיים, בקצב שלהם בחיים, ויש אנשים שהם יותר מהירים לכל סגנון תקשורת, יש את הייחודיות שלו? ולכל סגנון תקשורת יש את המאפיינים שאנחנו צריכים לדעת איך להשתמש בהם בצורה הכי טובה כדי ליצור הלימה והתאמה אל מול בן אדם שהוא בסגנון תקשורת שונה מאיתנו. אבל ברגע שאנחנו מודעים לזה ושמים את זה בטופ אוף מיינד הרבה יותר קל לנו לתקשר עם אותם אנשים. ולכן אנחנו נתמקד בסוג השלישי שלנו שזה התומך. האנשים התומכים. זה אנשים בעלי קצב, קבלת החלטות איטי יותר. הם גם אנשים שהם מוכווני אנשים, כלומר, הם גם שמים דגש על יחסי אנוש. הם בדרך כלל מדברים בסגנון קצת יותר עקיף, אבל האופי שלהם הוא פתוח. כי הם אנשים שאם הם עובדים לצדכם ואתם לא יודעים, יש אנשים כאלה, אנשים תומכים. הם שחקני צוות נהדרים. כי הם תומכים, הם השחקן היציב, הבטוח. שחקן שמקשיב טוב הם אנשים מאוד סבלניים ומאוד ידידותיים בטבע שלהם ולכן הם אנשים שאולי לא נחשבים כאנשים הכי החלטיים בגלל הסגנון המאוד נינוח שלהם אבל הם אנשים שהם באמת בדרך כלל שקטים, אנשים טובים מאוד ידידותיים כמו שאמרנו ובעיקר אנשים שרוצים להבין את התהליך מאלף ועד תף בדרך כלל אנשים שגם ילחצו את היד בצורה רשמית, ידברו בצורה איטית, מבוקרת יותר. ולכן, כשאנחנו מתנהלים מול לקוח שהוא בעיקר בסגנון הזה של טיפוס תומך, זה לקוח שחשוב לו לראות את כל המסמכים של העסקה. להבין את כל התהליך. להבין את ההיגיון שעומד מאחרי העסקה, כדי שהוא ירגיש מספיק בטוח לעשות אותה. לכן כשאתם נפגשים עם אנשים תומכים, ואם זיהיתם שהם כאלה, תגיעו בזמן, תקפידו על הופעה מסודרת, תקפידו על רושם ראשוני, תלחצו ידיים, תהיו רשמיים, אל תנסו להסתחבק איתם יותר מדי, ותקפידו להגיע מוכנים לפגישה עם דוח נתונים מסודר שהכנתם מראש. לכן, איך כדאי לכם לעבוד עם אנשים תומכים? נגענו בזה קצת, אבל עכשיו ניגע בזה עוד טיפה. אז איך באמת כדאי? דברו איתם באופן שקול. שקול אך מכובד. אתם לא רוצים להגיד דברים שאתם לא בטוחים בעצמכם. אתם רוצים להיות מדויקים איתם, לכבד אותם, בגלל שהם אוהבים לחיצת יד רשמית, תלחצו להם את היד, תגיעו בזמן לפגישה, תשקפו נתונים, דוחות, מספרים, תדברו איתם על התהליך, תחשפו אותם גם לתוצאות, לתהליכים שביצעתם, כדי שירגישו כמה שיותר בטוחים, גם בשיחות איתכם וגם בפגישות. זה לגבי אנשים תומכים. הסוג האחרון שלנו זה הטיפוסים המנתחים. הטיפוס המנתח זה בדרך כלל אנשים שהם יותר חשדנים, הם יותר מרוחקים, הם מאוד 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 זהירים, הם מאוד זהירים מטבעם. כלומר, זה אנשים שבדרך כלל ממוקדים בפרטים. בכל, ה... בכל הפרטים האנליטיים, אני קורא לזה, מה שאומר שהם מאוד באים מוכנים לעסקה, כי הם עושים מראש את המחקר שלהם. הם כבר יודעים מראש בדיוק מה הם מחפשים, ולפני שהם נפגשים איתכם, הם באים בשיא המוכנות, הם עשו שיעורי בית. ומעדיפים בדרך כלל שתחשפו אותם לכל מה שיכול לעורר אצלם ביטחון, עדויות, הוכחות לתוצאות שהעסקתם לפני שהם מחליטים בכלל לעבוד איתכם. לכן הטיפוסים המנתחים זה אנשים שמאוד חשוב להם הוודאות, הביטחון, שלבן אדם, שלאיש מקצוע יש מוניטין טוב, כי הם אוהבים לשאול המון שאלות. עד שהעסקה נסגרת, הם ישאלו אתכם המון שאלות, לכן תהיו סבלניים איתם ותבינו שבדרך כלל הטיפוסים המנתחים הם אוהבים לרדת לפרטים כי הם רוצים לדעת שהם עושים עסקה הכי טובה שיכולה להיות, הם רוצים להיות בטוחים בה לכן תכינו את עצמכם מראש עם עדויות של לקוחות, המלצות, ביטחונות תהיו סבלניים לשאלות שלהם, תענו להם ותנהלו תהליך מכירה שאולי במקום שזה יימשך שעה מבחינת הפגישה, יכול מאוד להיות שזה יהיה שעתיים. תבינו אותם, אל תכעסו עליהם, כי זה חלק בלתי נפרד מהאישיות שלהם. לנתח את הדברים, לעשות את הדברים בקצב שהוא יותר לאט, אבל יותר בטוח, כי הם זהירים, לכן תקבלו את זה בהבנה. אז איך כדאי לכם לעבוד עם... לקוח מהסוג הרביעי, שזה המנתח, דברו איתו לאט, דברו איתו ברור. אל תגידו לו דברים שאתם לא בטוחים בהם. אל תנסו לטעות, כי הוא זהיר. ואם אתם תגידו לו משהו שיגרום לחוסר ביטחון, באופן אוטומטי זה יגרום לו לסגת. זה לקוחות שכן צריך לרדת איתם לפרטים. להגיע בזמן, לשקף את הנתונים, להציג את המסמכים, להציג דוחות, להציג מספרים, כל דבר שיאסר להם שכל בדרך לעסקה, תציגו להם. וגם עוד שיטה כדי לעבוד עם המנתח, זה לנתח איתם ביחד מקרים שהצלחתם בהם, ואיך אתם עכשיו ביחד הולכים להצליח איתם. זוהי דרך טובה לעבוד עם המנתח בלהיות חלק מהתהליך בלגעת איתו בכל הפרטים ולגרום לו להבין שזה גם אפשרי עבורו אבל חברים, אל תסתחבקו יותר מדי עם המנתחים הם אוהבים את הדיסטנס המקצועי ואת הדיוק בפרטים הקטנים אז על מנת לא ליפול בפרטים הקטנים כדי לא ליפול במלכודות הקטנות תהיו מאוד מדויקים אז בפרק הזה, פרק מספר 7 על מה דיברנו? על תורת סגנונות התקשורת מקדם, משימתי, מנתח ותומך. הסגנונות, באופן כללי, בסגנון התקשורת המקדם הראשון שלנו, סגנון של לקוח שייצור קשר בדרך כלל בכל פעם שהוא רואה דירה, שיכולה להתאים לו, ולרוב הוא בעצם יפעיל את המתווך, להראות לו את הדירה כמה שיותר מהר. למה? כי הוא מקדם. ודיברנו גם על סגנון תקשורת משימתי. שזה לקוח שהוא יותר תכליתי, שהוא מעוניין שתביא אותו לנכסים שמתאימים לו בול, לצרכים שלו ולתקציב שלו. לכן הוא ישלח לך הודעות על נכסים שהם ממש באופן מאוד מאוד ספציפי. המקדם יהיה קצת יותר מציק, קצת יותר מנדנד. המשימתי יהיה מאוד ספציפי. לעומת זאת, המנתח למשל זה לקוח שאוהב לנתח ממש את העסקאות, להבין שהעסקאות האלה עושות לו שכל ולרוב הוא ישכיר גם עסקאות שבוצעו לאחרונה בשכונה, יעקוב אחרי המדדים של השוק ולא יהיה מהר לעשות עסקה עד שהוא לא באמת קולט כמה היא טובה ביחס לשוק ונכונה לכיס שלו. לגבי הסגנון תקשורת התומך זה לקוח שחשוב לו מאוד הסיוע המקצועי של המתווך, כי הוא רוצה להרגיש ביטחון, יציבות. לכן חשוב לו שמישהו ילווה אותו וייקח אותו למרחקים, ייקח אותו קדימה. הוא יוכל בעצם ללוות אותו בתהליך מאלף ועד תיו. בדרך כלל שאנשים כאלה זה אנשים גם שאתה יכול להציע להם יועץ משכנתה ולכוון אותם לעורך דין, כי הם רוצים באמת את, את היועצים הללו שיאתו להם את הדרך. ואנשים שהם יהיו מוכחים ומקצועיים, ולרוב התומכים יסגרו עסקה עם אותו גורם שגרם להם לתחושות האלה, וכך הם יתקדמו. אז חברים, אני מקווה שעשיתי לכם דרך הפודקאסט הזה, פרק מספר 7, הרבה מאוד שכל, ואתם כבר עכשיו הולכים לאפיין את מאגר הלקוחות שלכם, בין אם מדובר בקונים או מוכרים, בין אם מדובר בעסקים שהם נותני שירות, בין אם מדובר באנשים, חברים שלכם, משפחה, תשימו לב, שימו בטופ אוף מיינד שלכם. תאפיינו את האנשים הכי קרובים אליכם, ואחרי זה תאפיינו את הלקוחות שלכם, על ידי שתי שאלות. האם הם אנשים דומיננטיים או לא, או האם הם אנשים רשמיים או לא, כלומר פורמליים או לא. בהסתמך על מה שעניתם, אחרי זה תשאלו את עצמכם האם הם אנשים עם אופי יותר סגור או פתוח מבחינת סגנון התקשורת שלהם. או האם הם אנשים מכווני מטרה או מכווני משימה. וכך אתם תדעו מי הבן אדם הזה, וכיצד לנהוג איתו, האם הוא מקדם, האם הוא משימתי, האם הוא מנתח והאם הוא תומך. לכן תאפיינו את האנשים שמסביבכם, הכי קרובים אליכם אפילו, ותאפיינו את הלקוחות שלכם, ותראו כמה זה יכול לעזור לכם להבין מהו הסגנון של אותו אדם שנמצא למולכם, ואיך אתם הולכים לפעול, איך אתם הולכים להתנהג איתו, איך אתם הולכים לדבר איתו, במשפטים קצרים או במשפטים ארוכים, בטון מהיר או בטון יותר איטי. אתם הולכים לדבר איתו כמו אדם משימתי, שמחלק את הכל למשימות, או שאתם הולכים לדבר איתו בצורה מאוד מקדמת, מאוד משתפת, מאוד חברותית, כמו המקדם. או שאתם הולכים אולי לנתח איתו ביחד עסקאות. מאלף ועד תף, כשאתם בעצם מטפלים באדם המנתח. או שאתם בכלל תטפלו באנשים תומכים שמאוד חשוב להם הביטחון, הסיוע המקצועי וכל מה שיכול לגרום להם לשכל. אז תחליטו קודם כל לשמוע את הפרק הזה פעם אחת נוספת ואפילו מספר פעמים כדי להטמיע את אותה מיומנות של תורת סגנונות התקשורת. ואני מבטיח לכם שברגע שאתם תשאלו את עצמכם קודם כל מהו הסגנון תקשורת שלכם, מהו הסגנון תקשורת של האנשים הכי קרובים אליכם ומה הסגנון תקשורת של הלקוחות שלכם, יהיה לכם הרבה יותר קל לעבוד איתם. אז שיהיה בהצלחה, פרק מספר 7. אנחנו סיימנו להיום. חן בן חמו, פסגת המומחים. נתראה בפרק הבא. חג שמח, יאללה ביי. גרים בצפון הארץ ומעוניינים לפתח קריירת נדל"ן הכוללת הכשרה ועבודה מובטחת? לחצו על הלינק בתיאור הפרק והזינו פרטים. מוזמנים להצטרף לקהילה שלנו בפייסבוק פסגת המומחים. הפודקאסט בחסות רשת הנדל"ן פסגות נכסים.